הגמרא של פרשת שופטים פותחת במילים אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. בשביל להבין את הפסוקים האלה לפי הביאור של המלבים, נחזור כמה פסוקים אחורה. אורי אורי לבשי עוז זרוע השם. הנביא עומד ומתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זרוע השם, הזרוע של הקדוש ברוך הוא, הכוח של הקדוש ברוך הוא התגלה בעולם בעבר. כשעם ישראל יצאו ממצרים, זרוע השם הוציאה אותנו ממצרים בכוח גדול, ביד חזקה. זרוע השם נגלתה, זרוע השם נגלתה עלינו. ולצערנו, כשאתה מסתכל היום על המצב של עם ישראל בגלות הנוראה והארוכה הזאת, לא נראה שזרוע השם פעילה בעולם. אז היא קיימת, אבל סוג של שינה, בסדר? זה ישן, זה קיים, זה חי, אבל זה לא מתגלה, לא פעיל. ולכן מבקש הנביא, ריבונו של עולם, אורי אורי, לבשי עוז, הוא מבקש שתתעורר ותלבש כוח, זרוע השם. אורי כימי קדם, שתתעורר כמו הזמנים הקדמונים, זמן יציאת מצרים, דורות עולמים, שבזמן ההוא, אלו אתי, המחצבת רעב, אתי זאת ששברה וחצבה את רעב, רעב זה השם של השר של מצרים, מחוללת תנין, התנין חטף מכה, מי זה התנין? התנין הגדול, הרובץ בתוך יאוריו, שאומר לי אורי ואני עשיתיני, פרעו ומצרים, והקדוש ברוך הוא, בזרוע הוא זו, הוציא את עם ישראל ממצרים, הראה את גודל כוחו, מבקש הנביא, אורי אורי, לבשי עוז, זרוע השם, שיחזור עוד פעם הכוח הזה של הקדוש ברוך הוא, שתתגלה עוד פעם בעולם זרוע השם. אלו את היא, זרוע השם, כשהיא נגלתה, המחרבת ים, היא הפכה את הים לחורבה, ליבשה. קריאת ים סוף, מי תהום רבה, השמה מעמק ים, תוך הים, בעומק של הים, הזרוע השם שמה דרך לעבור גאולים. ומבקש הנביא, ריבונו של עולם, תעזור שזרוע השם תבוא, תחזור ותתגלה שוב. ובדויי השם ישובון, ובאו ציון ברינה, ושמחת עולם על ראשם, ססון ושמחה ישיגון, נסו יגום והנחה, שתחזור הגאולה, תחזור זרוע השם, תאיר כימי קדם דורות עולמים, וגם אנחנו נבוא לציון ברינה. ופה מתחילה ההפטרה שלנו. ההפטרה שלנו בעצם, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, זה התשובה של הקדוש ברוך הוא לטענה הזאת של הנביא. הנביא מבקש שזרוע השם תחזור ותתעורר ותביא ישועה לעם ישראל. עונה הקדוש ברוך הוא לנביא ואומר, זרוע השם היא אותו דבר כמו תמיד. היא לא נרדמה, היא לא ישנה. אנוכי אנוכי הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני נמצא, אני מה שאני, אני נמצא כמו מקודם, מנחמכם. אני פה בשביל לנחם אתכם, אומר הקדוש ברוך הוא. מצידי אין הבדל, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. השאלה היא שאלה אחרת, לא איפה זרוע השם נמצאת, השאלה היא מי את? מי את? מי את עם ישראל? מי את כנסת ישראל? האם את נמצאת באותו מצב כמו שהיית אז ביציאת מצרים? כשעם ישראל הלכו אחרי הקדוש ברוך הוא בהתמסרות נפלאה, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרוע, חסד נעורייך, אהבת כלולותייך? מי את? אותך אני לא מזהה. למה? כי היום עם ישראל לא באמת מסוגלים ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא כמו אז ביציאת מצרים. למה? כי אנחנו מפחדים. ותראי, ממי אתם מפחדים? ממי את מפחדת, אומר הקדוש ברוך הוא, לעם ישראל, לכנסת ישראל? מאנוש ימות? אתם מפחדים? מאדם? מאנוש? כן, אנוש זה הדרגה הנמוכה מחמש השמות שנקרא אדם. כן, אדם, איש, גבר, בן אדם ואנוש. מאנוש שהולך ימות. הוא בן מוות והולך למות. ממנו אתם מפחדים? ומבן אדם חציר יינתן, מאדם שבסופו של דבר יעשה חציר, ירכב בקבר, ומאדם כזה אתם כל כך מפחדים ולא מוכנים לתת צ'אנס וללכת אחרי הקדוש ברוך הוא, כי מפחדים מפלוני, מאלמוני. הפחדים האלה, מי את ותראי מאנוש ימות ומבן אדם חציר יינתן? והתוצאה היא, והסיבה שפוחדים מבני אדם, זה ותשכח השם אויסכו. שוכחים את הקדוש ברוך הוא, שהוא עשה אותנו נוטש המים ויוסד הארץ. שהוא זה שנטע את השמיים, ייסד את הארץ, ברא את כל הבריאה. ברגע שאדם שוכח את הקדוש ברוך הוא, הוא מתחיל להתנהל לבד בעולם. לא, אין יותר,
לא אני עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ברא אותי, יצר אותי, מוביל אותי, מוליך אותי, אלא אני מנהל את עצמי. ברגע שאדם מנהל את עצמו, אוי ווי, זה כבר באמת קשה. ואז הבן אדם נכנס לפחדים, כי הוא צריך לנהל הכל. והוא נכנס לחרדות. ואז הוא מגיע המצב של ותפחד תמיד, כל היום. הוא כל היום בפחד, זה תמיד כל היום. חרדה תמידית שלא נפסקת. כל הזמן פחד וחרדה. ממש, תודעה של חרדה, שבן אדם כל הזמן, תמיד כל היום בפחד, ממה הוא פוחד? מפני חמת המציק, כאשר קונה להשחית, הוא מפחד מהכעס של המציק. המציק זה לא אויב שנלחם איתנו כרגע, אלא מישהו ששונא אותנו ורוצה להציק לנו. בסדר? ככה מלבי מסביר. הוא אומר, והבן אדם נמצא כבר עכשיו בפחד, וחרדה, תמידיים, כל הזמן, תמיד כל היום, מחמת המציק, מהכעס של המציק, כאשר כונן להשחית, כשהוא יתכונן לעשות לנו רע, ושואל הפסוק, ואיי חמת המציק, מי אמר שהוא כועס בכלל? על מה אתם מסתמכים? ניחושים, הוא בטח כועס, והוא בטח רוצה להשחית אותנו, והוא בטח רוצה, ובגלל זה כבר אני מתנהל כרגע בתפחד תמיד כל היום. אומר, זה התוצאה, ותשכח השם עושיך, אני מנהל את העסק, אני הבעל הבית, אני כל העולם בידיים שלי, אם אני לא ידאג, מי ידאג? אם אני לא יעשה, מי יעשה? אין הקדוש ברוך הוא, זה הרי מצב של ותשכח השם עושיך, נוטה שמיים ויוסד את הארץ. והכל עליי, הכל על הכתפיים שלי, אני צריך לדאוג למשפחה שלי, אני צריך לדאוג לפרנסה, אני צריך לדאוג לבריאות, זה אני. והתוצאה של זה, זה חרדה תמידית. ותפחד תמיד, כל היום, ממה? ממשהו שלא קורה בכלל. מפני חמת המציק, כאשר קונן להשחית, והיהי חמת המציק. מי אמר שהוא כועס? נניח, אומר הפסוק, מהר צועה להיפתח. נניח שכן, כן, כן, הוא באמת כבר מגיע למלחמה. הוא פתח את הרצונות שלו והוא באמת מגיע. ולא ימות לשחת. מה, הוא בן על מוות? הוא יכול לעשות מה שהוא רוצה? והוא יכול למות ולא יחסר לחמו? נניח שהוא רוצה להילחם, אבל כלכלת מלחמה היא מאוד יקרה. עולה הרבה כסף לנהל מלחמה. מי אמר שיהיה לו כסף לזה? יש כל כך הרבה הפרעות, כל כך הרבה דברים שגם אם הוא רוצה, וגם אם הוא כועס, וגם אם הוא מתכנן, לא חייב להיות שזה יקרה. ואנוכי השם אלוקיך, אומר הקדוש ברוך הוא, ואני השם אלוקיך, שיש לי קשר איתך, שאני אוהב אותך. רוגע הים ויהמו גליו, יכול להרגיע את הים, לעשות אותו שטוח לגמרי, גם כשהגלים הומים וסוערים, ברגע אחד, השם צבקות שמו ששולט בכל צבאות, כל הכוכבים, כולם מספרים את כבודו, כולם מגלים את שמו, כל דבר שקיים בעולם מגלה את כבודו יתברך, כולל אלה שאנחנו חושבים, אויבים, שונאים, מציקים, גם הם כלים על לוח השחמט הענק של הקדוש ברוך הוא. הם עושים פה איזשהו תכלית. אז במקום לנהל הכל לבד, ולפחד מכל דבר, ולהיכנס למצוקה קיומית וחרדה נוראה, אובססיבית, תמיד כל היום, ממה שאולי יקרה. לדעת שאנוכי השם אלוקיך, רוגע הים וימוג עליו, לזכור ולא לשכוח את השם עושיך, נוטה שמיים ויוסד ארץ. אומר, ואני גם הבטחתי, אומר הקדוש ברוך הוא, ואשים דבריי בפיך, ובצל ידי כיסיתיך. אני שמתי את דבריי בפי הנביאים, שאמרו את זה, והקדוש ברוך הוא לא חוזר בו ממה שהוא הבטיח. נכון? אנחנו אומרים את זה גם בברכות ההפטרה, נאמן אתה הוא השם אלוקינו ונאמנים דבריך ודבר אחד מדבריך אחור לא ישוב ריקם כי כן מנך נאמן ורחמן אתה והקדוש ברוך הוא הבטיח ועשים דבריי בפיך ובצל ידי כיסיתיך יד של הקדוש ברוך הוא שומרת ומגילה עלינו גם בגלות גם כשהוא כביכול מפנה עורף אלינו עדיין היד שלו שומרת עלינו ומה הוא הבטיח לנו? לנטוע שמיים ולסוד ארץ ולאמור לציון עמי אתה לנטוע השמיים ולסוד ארץ, גם אם יהיה צורך, לנטוע את השמיים מחדש, ולייסד את הארץ מחדש, זה יקרה. ולאמור לציון עמי אתה, כי יום יבוא, והקדוש ברוך הוא יגיד לציון, יגיד לעם ישראל עמי אתה, תהיה גאולה, ויתגלה כבודם של ישראל, גם אם המחיר של זה יהיה, לנטוע את השמיים מחדש, ולסוד את הארץ מחדש, ולהפוך את כל המציאות מהבסיס, זה יקרה.
כי הקדוש ברוך הוא הבטיח שזה יקרה, ואין מציאות שזה לא יקרה, גם אם כל המציאות אומרת לנו שאין דבר וזה לא יכול להיות, וכל הנתונים הגיאופוליטיים, וכל הנתונים מכל הכיוונים, אומרים שלא. הקדוש ברוך הוא הבטיח, כולל שהוא ישנה את כל המציאות, כדי שהדבר הזה יקרה. אז אתם באים, אומר הקדוש ברוך הוא לנביא, ומבקשים, אורי אורי, לבשי עוז, זרוע השם, שזרוע השם שעשתה ניסים לעם ישראל, לא גלויה היום, והיא כביכול ישנה, והיא צריכה להתעורר. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. זרוע השם נמצאת פה כמו ביציאת מצרים. מי את? איפה את נמצאת? איפה עם ישראל? איפה אתם כנסת ישראל? אתם בפחדים, אתם בחרדות, תשחררו. תרגישו את זה שהקדוש ברוך הוא מנהל את העסק. תפסיקו לפחד מדברים שלא קיימים בכלל. ואז ההבטחה שלי תתקיים. לא זרוע השם צריכה להתעורר. משהו אחר צריך להתעורר. התעוררי, התעוררי. קומי ירושלים. ירושלים צריכה להתעורר, אנחנו צריכים להתעורר, לחזור לזמן הזה של כה אמר השם, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה, לשחרר, להרפות, ארפו ודאו כי אנוכי אלוהיכם, ולסמוך על הקדוש ברוך הוא וללכת אחריו. הדבר הזה הוא נכון גם ברמה לאומית כללית של כל עם ישראל, אבל הוא נכון גם בחיים הפרטיים של כל אחד מאיתנו. הרבה דברים בחיים, אם זה נוגע לחינוך ילדים, אם זה נוגע לבריאות, אם זה נוגע ללימוד תורה. אנחנו פוחדים, ואנחנו נמנעים, ואנחנו אפילו לא מנסים, כי בטח לא נצליח. אבל זה לא נכון. זה לא נכון, אנחנו צריכים להתעורר, לדעת שלנטוע השמיים ולסעוד ארץ הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא שוכחים אותו, הוא נותן לנו את כל הכוחות. בשבילו זה לא באמת משנה. אני לא מתחיל לכתוב ספר בהלכות שבת, כי בטח אני לא אצליח, זה בטח לא יצליח. למה? אם זה תלוי בכוחות שלי, אולי, נכון, צודק, אני בטח לא אצליח, ויש לי גם עוד כמה דברים להוסיף. אבל זה הוא יתברך, הוא נותן את הכוח, ואם הוא רוצה שאני אצליח, אני כן אצליח. לסמוך על הקדוש ברוך הוא, לשחרר, לא לנהל את כל הדברים, לא לפחד מכל הדברים, לסמוך על הקדוש ברוך הוא, לתת לו לנהל את העסק, והוא יוביל אותנו, קוממיות לארצנו, גאולה שנמה, גאולה פרטית וגאולה כללית. השם יתברך יעזרנו.